טבעם של הישויות שנכנסות באנשים משתנה מעבר לתרבות. זה מעניין לראות למשל את ההבדל בין הדיבוק, שבו הרוח החודרת היא תמיד רוח של מת, חותר רשע מרושע. במקרה המרוקאי למשל, זה שד, וזה בהחלט מצביע על מרכזי. אמרת דיבוק כי זה דבר אשכנזי, אמרת את זה במבטא אשכנזי. נכון, כי... זה הפך להיות אשכנזי. זה התחיל במאה ה-16 באזור שלנו, בצפת, בקהילות ספרדיות דווקא, זה עבר לחסידות, נכון. ואצל יהודי אתיופיה למשל, יש גם סוג של מחלת ייחוז כזאת, שבה רוח אחרת, זר, נכנס לתוך אנשים. אז אם זה שד, הטענה תהיה שאדם נפגע על ידי אותם ישויות נעלמות שחיות מתחת לאדמה. אז לא רוח מת. במקרה המרוקאי זה לא רוח מת. זה נכון. יצור אחר. זה יצור אחר שחי בעולם מקביל. איך הוא נראה? שאלה טובה, הוא לובש צורה, הוא פושט צורה. באופן בסיסי שדים הם בלתי נראים.